נכדים, מה שלומכם? איך אתם בבית? אנחנו היום ננסה לעשות איזשהו קסם קטן, ננסה להעביר שיפוט דרך בלון ולפוצץ אותו. אז בואו נתחיל. אם אני אקח את הבלון ואני אנסה להעביר בו שיפוט, מה אתם חושבים שיקרה? הופה, התפוצץ הבלון, נכון? אבל אם אתם תלכו עם המדע, אתם תראו שכן אפשר להעביר שיפוט דרך הבלון בלי לפוצץ אותו. ומה קורה פה? מה בעצם עשוי הבלון? הבלון שלנו עשוי ממולקולות. מולקולות אלה שרשראות ארוכות של חומרים קטנים שמרכיבים את כל החומר הגדול. ואז כשאנחנו מנפחים את הבלון, המולקולות האלה מתרחבות, מתרחבות, מתרחבות ולא מתפוצצות. וככה נשאר לנו הבלון. אם אנחנו ניקח את השיפוט ונעביר אותו, כמו שהראיתי קודם, מה שיקרה, המולקולות פשוט יישברו, ואז הבלון יתפוצץ. לכן אנחנו צריכים להעביר את השיפוט בלי לקרוא את המולקולות. איך אנחנו עושים את זה? אם אתם תסתכלו טוב טוב בבלון, אתם יכולים לראות שפה יש לנו חלק שהצבע קצת יותר כהה, ואותו דבר פה. שני החלקים האלה זה החלקים שהמולקולות קצת נמתחו, לא יותר מדי. אנחנו ניקח שיפוט, אותו השיפוט שלקחנו קודם, אבל אנחנו צריכים קצת לעזור לו. אנחנו ניקח ונשים קצת נוזל כלים על השיפוט כדי שהוא יהיה יותר חלק. ואז לאט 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 אנחנו נתחיל להכניס את השיפוד לתוך הבלון. לאט לאט לאט, הופ, נכנס. והנה עכשיו אנחנו עוברים לצד השני. הופה, הצלחנו להעביר. והנה השבלון לא התפוצץ לנו. איך עשינו את זה? בעזרת המדע. הבנו איך המולקולות עשויות. ופשוט החדרנו את השיפוד בין המולקולות ורק הזזנו אותם בלי לקרוא אותם. אז הנה, ככה המדע שלנו יכול לעזור לנו לעשות כל מיני קסמים. תנסו את זה בבית עם החברים שלכם ותדעו, מדע זה הכל. ביי!